המשרד לשיתוף פעולה אזורי ברשות השר סילבן שלום הוא זה שהבין שכדי שיהיה מדע ומחקר נדרשת תשתית מתאימה. חשב המשרד מר עמנואל מודריק שנמצא כאן עמנו היום יזם, דחף, כתב ותקצב את הקול קורא שבזכות הזכייה בו מתאפשרת לנו פה הכנת התשתית המתאימה. עמנואל, תודה. פה יהיה בית המדע והמחקר לא רק של חוקרים ומדענים ישראלים. הבית יהיה ביתם של חוקרים ומדענים מירדן בוודאי, ומקווה שאני גם בעתיד נראה מהרשות הפלסטינאית ואחרים. תודה גם לרשות הטבע והגנים. הבית הזה הוא בעצם מרכז מבקרים ישן ונטוש של רשות הטבע והגנים, והמנכ"ל שאול גולדשטיין נידר אותו ברצון מתוך הבנה שנושא המחקר בכלל ואנרגיות מתחדשות בפרט הוא נושא חשוב בשביל עצמו. המדע והמחקר והטכנולוגיה צריכים תשתית מתאימה. ללא תשתית מעבדתית מתאימה גם טובי החוקרים לא ימצאו כאן בחבל אילות בית. אווירת העשייה, הלמידה, השפה המדעית שתרוכז במקום אחד היא זאת שתהיה אבן שואבת להרחבה, למעבר מגורים לערבה של חוקרים נוספים. לזאת אני שואף, לשם אנחנו מתכוונים, כך מיישבים חבל ארץ בשנת 2012. בית זה על שלביו השונים הינו גם ביתו של המרכז הטכנולוגי הון הטבע קפיטל נייצ'ר. אנו מברכים את משרד התמ"ת על הוצאת המכרז, אנחנו מברכים את עצמנו על זכייה בו, כבר כרגע, עוד לפני ותוך כדי השיפוצים לעין שנראים לעין, מתקיימת פה פעילות טכנולוגית ומדעית של ייזום בתחום האנרגיות המתחדשות. אני מברך את יושב החברה מר חיים גרוסו, את מנכ"לה הנוכחי מר אבי פלדמן, על שיתוף פעולה מדעי לטובת עתיד הטכנולוגיה בארץ ועל העזרה להתיישבות בערבה. יהיה אחר כך מספר דקות שיהיה אפשר לראות חלק מהטכנולוגיות האלה, לשאול שאלות וכו'. אני מזמין כל מי שמעוניין, רוצה ויכול לתרום בכל דרך להעצמת בית המדע הזה לטובת הערבה הפריפריאלית וישראל כולה. אני מאמין שמאמצינו מול ידידתנו, הקרן הקיימת לישראל, ובמיוחד ה-JNF בארצות הברית, בהובלה מתמשכת של מנכ"לה ראסל רובינסון, יאפשרו הכפלת המימון הקיים של משרד לשיתוף פעולה אזורי ב$1,000,000 נוספים. עדיין יש פער ועדיין אתם מוזמנים להשתתף בסגירתו. אני קורא מעל במה זו למקבלי החלטות, במיוחד במשרד התמ"ת, המדען הראשי, להחליט נכון. פה תקום מעבדה מרכזית לתחום האנרגיה המתחדשת, משותפת שבין מכון התקנים הישראלי, בין חברת הון הטבע, ובעזרה כמובן מימונית של משרד התמ"ת, המדען הראשי. פה בחבל אילות, כי כך מאכלסים אזור, כך בונים מדינה. אני מודה לאדריכל איתי אשחר, בן המקום, בן קיבוץ גרופית, שנבחר על ידינו לקדם את תוכניות המבנה, וכמובן לדורית בנט ונועם אילן, שותפיי לקידום עמק השמש לאנרגיות המתחדשות בחבל אילות. תודה שבאתם ובהצלחה לכולם. מערבית ובחצית הדרום-מזרחית, ושומרים על מרבית שטחו של המגרש פתוח ופנוי כמו שאפשר לראות בתוכנית הזאת. ההפניה הברורה דרומה מאפשרת לנו לייצר הצללה נרחבת, אפשר לראות את זה בפתח פה וגם בשקופית הראשונה שהבאנו, על החזית הדרומית על ידי מערכת של פאנלים פוטו-וולטאיים בתנוחה מיטבית לייצור חשמל. הבניין הקיים לאחר שלב השיפוץ יכיל 8 מעבדות, 10 משרדים, אודיטוריום וחדר ישיבות. זה בעצם החלק הזה. זה החלק העליון שלו. הבניין החדש יכיל 10 מעבדות, 10 משרדים וכיתת לימוד. הפרויקט יהווה בית לחוקרי ותלמידי מרכז מדע ים המלח בערבה, למנהלת אנרגיה מתחדשת אילת אילות ולחוקרי קפיטל נייצ'ר.